כל ההתנהלות שאנחנו עדים לה בשבועות האחרונים היא התנהלות שמתירה דם. אוקיי? סיפר לי שר, בכיר בממשלה, שמסתובב בימים אלה בארצות הברית, שאחד מאנשי ההבטחה שמסתובב איתו, הדליף החוצה את כל הלוז של הסיורים שלו, של הפגישות שלו לאנשי המחאה. כלומר, הגענו למצב שאנשים שלכאורה אמורים להגן על שרים, כן? אחד מאנשי ההבטחה, אני חוזר על זה פעם נוספת, שמסתובב עם שר בכיר בממשלה בארצות הברית, הדליף לאנשי המחאה את הלוז של השר הזה. כלומר, ומה הוא עושה עם זה? מאיפה הידיעה הזאת? אז אני אומר לך, אני לא שמעתי את הדבר הזה. איש הבטחה ישראלי? לא יודע אם הוא ישראלי, לא יודע אם הוא מקומי או פועל בשם ישראל, אבל אחד מאנשי הפמליה בהבטחה הדליף החוצה לאנשי המחאה את הלוז של אותו שר, כך שאנשי המחאה יודעים בכל זמן נתון, באיזו שעה, איפה הוא נפגש, עם מי הוא נפגש, באיזה כנס הוא אמור להתראיין, ואיפה, באיזה ערוץ תקשורת הוא מגיע ברמה כזאת. ואני רוצה לומר לכם, כל מה שאנחנו רואים כאן במדינת ישראל, ומה שראינו בשבועיים האחרונים בארצות הברית, זאת התנהלות של השמאל האנרכיסטי, שבסוף יוביל לרצח של פוליטיקאי במדינת ישראל. אין לזה שום אופציה אחרת. אם תוקפים בני משפחה, ילדים קטנים של שרים, אם מגיעים לשרים ורודפים אחריהם ברמה של אלימות, אוקיי? זה בסוף יגיע לשם. חד משמעית. רגע. ורק נזכיר, רגע, בהמשך לזה,